זהבה, יש קורונה. זהבה, יש קורונה. זהבה, יש קורונה. נכון, יש קורונה. יש קורונה. צריך להיות בבית. אתה רוצה? יש קורונה. זה שלוקה אומרת קורונה וזה שהיא אומרת מסוכן, היא בעצם מעבירה מסר לילדים שרואים תוכי, בעיקר לילדים, למבוגרים כמובן שאנחנו יודעים את זה, אבל בעיקר לילדים, מי שרואה את זה. מה לא כאן? אוי! נשיקה. לוקה, יש קורונה.